אנחנו פה, יש לנו דף, אני רואה שאתה הבאת את הדף מהבית גם, שמרת עליו. ואנחנו רוצים להתכונן, כמו שאמרנו, לקראת ראש השנה, יום הכיפורים, ימים נוראים, חודש אלול, רוצים להתחבר להוויה הקוסמולוגית, נקרא לה, של ההוויה, שבימים האלה יש באמת, כמו שאמרתם פעם, המלך בשדה, זאת אומרת שיש אווירה מיוחדת שדוחפת אותנו, נוגעת בנו, לשים לב על עצמנו קצת ולהתחבר למקומות היותר טובים, או יותר נכון פשוט להיכנס למסלול של שיפור, כמו שאמרנו, לכן נקרא שופר שופר, על שם זה שהוא קורא לנו להשתפר, ולקחת גם את העניין הזה של השיפור לכל השנה. זה לא רק בראש השנה, ראש השנה הוא כאילו, אנחנו מתחברים לערך הזה שנקרא שיפור, שזה עיקר האדם, שיפור זה תשובה, שזה עיקר האדם, אדם בא לעולם כדי להשתפר. ראש השנה זה המרכז, זה הראשית של כל ההוויה, הראשית של הבריאה, יותר נכון של האדם בעולם, ואנחנו מתחברים לדבר העיקרי שנקרא השתפרות. כל אחד בקצב שלו, בנקודות שהוא צריך, אי אפשר להשתפר בכל, לא צריך להיות מושלם בכל. מתחילים להשתפר במשהו אחד, משהו שנראה לך חשוב, מרכזי בחיים שלך, משהו לא כבד מדי כדי שאתה נכשל, לא להתייאש מהכל. לוקחים משהו שאתה יכול להתגבר, רגע, יכול להיות משהו שאתה יכול להתגבר עליו, לא חייב גם במושלם, ואמרנו שהנפש האדם היא אחת, כיוון שאדם הוא אחד, זה אותו אדם שאוכל, אותו אדם שישן, אותו אדם שנוהג, אותו אדם שמדבר, זה אותו אדם. כשאתה עושה תיקון בנקודה אחת, בעצם אתה מתקן את כל הרוחב של האישיות שלך, וזה אחר כך בא לידי ביטוי גם בדברים אחרים. אני אומר, בחיים גם קוראים דברים בלתי צפויים, שיש אנשים שקשה להם לעמוד בעומס הנפשי. זה אנשים כאילו, אני אומר, צריך להיות מוכן לכל. או שמישהו מרמה, או לוקחים לבן אדם את הדירה, או חולי. הדברים הם בלתי צפויים בחיים. אתה לא... אין פה... קראתי על עדי שרון שהיה בכלי הצ'צ'ני, ילד בן 12. חתכו לו את האצבעות והכל, אבל הבן אדם מתחזק באמונה. אתה רואה שהוא בסוף השתחרר. אתה מבין? יש דברים בלתי צפויים. לא כל כך מבין מה זה. החיים תמיד הם... לא יש דברים. החיים... אתה לא יכול לתכנן שום דבר מראש. אתה לא צריך לתכנן... אתה לא מתכנן כלום. רגע, אתה לא צריך לתכנן... עדי שרון. חטפו אותו הצ'צ'נים, חטפו לו את האצבעות, אבל בסוף שחררו אותו. ברוסיה שם. זה לא הנקודה. הנקודה היא שהחיים הם תמיד בלתי צפויים, כי הקדוש ברוך הוא מנהל אותם ולא אנחנו. השאלה היא התגובה שלנו לחיים. אנחנו בונים את התגובה, אנחנו בונים על ידי לימוד האמונה את התגובות הנכונות לחיים. גם את התגובות הרגשיות, קודם כל, וגם התגובות המעשיות. ושם האדם נבחן. נבחן במובן הזה שזה הניסיונות שאדם עובר בחיים, ואיתם הוא נבנה. אז יש כאלה שבועטים בניסיונות, שזה גישה לא נכונה. איך קרה לי הדבר הזה? מה נעשיתי? מה אני אעשה? החוכמה היא להתמודד נכון עם מה שהקדוש ברוך הוא מזמן לנו. בסדר? עכשיו בואו נראה פסקה שלישית. בסדר? עבודת השם זה בנחת. כן? דיברנו על זה כמה פעמים. הרבה פעמים אנחנו נכנסים למסלול חדש בחיים. זה יכול להיות של תשובה, זה יכול להיות גם מקצוע חדש. כן? זה יכול להיות לנישואים לכל דבר. אנחנו הרבה אנשים נכנסים היום בסוג של אטרף, רוצים לטרוף מהר, מיד, הכי טוב, אין דבר כזה, ואנחנו עכשיו לוקחים את זה לעניין התשובה, שגם אדם שבא למכון נאורה, לישיבת נאורה, למכון מאיר, מגלה עולם חדש, עולם נכון, עולם אמיתי, גם כן צריך לדעת להיכנס לזה עם סולם. אתה אומר בהדרגה ובאמונה, לבנות את עצמך בהדרגה. אבל יש בן אדם... רגע, לאט. צריך לבנות עצמך בהדרגה, נכון? הסולם מבטא הדרגה. עכשיו, אם אדם יש לו אמונה, אז הוא בונה את עצמו בהדרגה. אם הוא מנסה לטרוף את זה, אז זה לא בא מאמונה, זה בא בשביל האגו, לא יודע בשביל מה זה בא. אדם, אמונה
זה סבלנות, כך כותב הפליוץ. אמונה זה סבלנות. מי שרוצה לעשות מהר, מיד, הכי טוב, זה מניעים אחרים, בדרך כלל זה אגו. להיות מוצלח, יפה, להצליח להיות כבר מהר. רב היה אחד כזה שלמד מכלום, התחיל ללמוד, וזה נהיה אדמור, נהיה זה, נהיה רב, אחר כך הוא נשבר. זה לא עובד ככה. זה בהדרגה. מה יש אנשים שמה? אני אומר שאדם שבונה את עצמו, הוא צריך גם להיות מוכן לכל הדברים. זאת אומרת, להבין שהחיים הם, הכל יכול להיות, מרמים אותך. אז כן, דיברנו על זה קודם. אדם שמרמים אותו, זה יש אנשים רמאים, אלמא דשיקרא, אתה צריך לדעת איך להתמודד עם זה, עם רמאים. צריך לדעת להתמודד עם זה. לפעמים אתה צריך ללכת איתם לבית דין, לפעמים אתה צריך להתרחק מהם. צריך לבדוק את הסיטואציה, אבל ההתמודדות הזאת עם רמאים, וגם זה, לוותר לפעמים. וגם לוותר לפעמים, מתי שנכון, מתי שנכון. זה בדיוק האמונה שלנו. איך אנחנו מתייחסים נכון למה שקורה לנו. ידוע שיש רמאים, לא גילית את אמריקה עכשיו שיש רמאים. יש רמאים, יש שקרנים, יש אנשים שעושים רע. צריך לדעת להתמודד עם זה. תגיד, הנקודה שאנשים נשברים זה נקודה שאולי אנשים לא מבינים את המציאות שהם נמצאים בה? אנשים נשברים, למדנו את זה כבר פעם, שאדם לא בנוי נכון, אז הוא נשבר. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא לא מנסה אותנו בדברים שאנחנו לא יכולים לעמוד בהם. אבל אם אדם לא מכין את עצמו לדברים, אז הוא נשבר, זה לא, הוא נשבר כי הוא לא מוכן לזה. האמונה זה, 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 זה לבנות עצמך מול החיים המורכבים, בשביל שכשיש משברים, אנחנו נתמדד אותם בצורה נכונה, ולא רק שנתמדד אותם נכון ובאמונה, אלא אפילו נתחזק באמונה ולא נשבר באמונה. בוא נראה עכשיו את הפסקה, בסדר? עבודת השם זה בנחת, נחת זה סולם. אדם שלא בנחת, אז הוא רוצה לקפוץ מיד, נכון? מהר. בוא נראה. הפסקה הזו נמצאת באורות התשובה, פרק י' ג', פסקה ו'. כשאדם רוצה שכל חושיו וכוחותיו הפנימיים יתקדשו בבת אחת, לפי אותה העלייה הרוחנית שבהכרתו, כשהיא מתעלה, וכן שכל הפגמים המעשיים יתיישרו מיד וישתלמו בתיקון מוחלט, לא ימצא לנפשו שום מעמד ולא יוכל לחזק את רצונו לצעוד על דרך השלמות האמיתית. נסביר. אדם בא לישיבה, לומד, פותח ספר מידות למשל. הוא רואה שם, לומד על מידת הכעס, שהמידה הזאת מידה לא טובה והיא לא נכונה וצריך להיפטר מהמידה הזאת, והוא רוצה להיות כבר סבלן וכמו הצדיקים העליונים, כמו הרב אריה לוין או הרב קוק או דמויות אחרות סבלני, או הלל הזקן, אם אתם זוכרים את הסיפור הזה בגמרא, שמישהו בא מרגיז אותו שתי דקות לפני כניסת השבת, שזה זמן קצת לחוץ, והוא מתייחס אליו בכזאת סבלנות שאתה לא יודע מאיפה הסבלנות הזאת באה בדיוק. היא באה מאמונה. אבל שהוא לומד את זה והוא רוצה להיות כזה, עכשיו הוא רוצה להיות כזה, הוא רוצה להיות עכשיו מיד ובמושלם, כן? כמו התרבות המערבית, להיות מהר, מושלם, הכי טוב, נאמבר וואן, נכון? תשמע, אני... רגע, תקשיב קצת, בסדר? תקשיב, אחר כך תקשיב. קודם כל נבין מה הוא רוצה להגיד, בסדר? אז אומר הרב, לא יוכל לחזק את רצונו לצעוד על דרך השלמות. ככה אי אפשר לבנות שום דבר. ככה מגיעים לייאוש, ככה מגיעים להתרסקות, ככה לא עומדים במבחנים. כן? אי אפשר, זה לא הדרך. זה כמו שאתה מכניס עכשיו במקום דלק למכונית שלך, אתה מכניס סולר. אז המכונית תיסע, היא לא תיסע. מי שהולך בדרך הזאת מיד, עכשיו, הכי טוב, אין דבר כזה. זה בלוף, בלוף של הוליווד. כן, בלוף של הסרטים, בלוף של הרומנים, זה לא עובד ככה. כן, אלא, מה הדרך הנכונה? איזה סעיף אתה קורא? חלק ה... יוד ג' כן, יוד ג' זה הפרק, הסעיף הוא וב. זה התורה השלישית פה, יש ארבע תורות פה. אנחנו בתורה השלישית, שהכותרת של עבודת השם זה בנחת להציב סולם. ואני בשורה השלישית לקראת הסוף. אלא, מה הדרך הנכונה? הדרך הנכונה
אלא העיקר שהכל בו היא עליית ההכרה, הגברת אור התורה, והתשובה המעשית תהיה סמוכה לה. אז קודם כל נבהר את המשפט הזה. אומר הרב, קודם כל דבר ראשון, אנחנו צריכים לחזק את ההכרה, עזבו את הצד המעשי. קודם כל צריך לחזק את ההכרה. אז אם דיברנו על כעס, זה ללמוד על הכעס, לראות את הצדדים השליליים שלו, ואת הנזקים שהוא גורם, וכמה שהוא הורס את הנפש, ולעומת זה לראות את הסבלנות, את התוצאות של הסבלנות, שזה המידה ההופכית לכעס, כן? לראות את את האוצר שגנוז בתוך הסבלנות, את התוצאות החיוביות והטובות שיש במערכות יחסים ובכלל התנהלות בחיים בסבלנות, כן? להגיע למצב כזה שאתה מבין את החשיבות של הסבלנות והחשיבות להיפטר מהכעס, את התוצאות של הכעס והתוצאות של הסבלנות, לראות תמונה, סרט אפילו, איך נראה אדם שמתנהג בסבלנות במשפחה, בעבודה, בכביש, איך נראה אדם כעסן במשפחה, בעבודה, לראות תמונה, כן, לראות תמונה ברורה, זה דבר ראשון. למה? כי ההכרה, כשאנחנו מתחזקים בהכרה, היא כמו קטר, היא מושכת אותך, מושכת את הצד המעשי אחריה. שאתה ברור לך שאתה צריך להיות אדם סבלני, כן? ואתה לומד על הדברים האלה, אז זה מושך גם את ההתנהגות שלך, זה גורר אחריו את ההתנהגות שלך. לא להיכנס ישר לצד המעשי, אלא קודם כל, כי אם נכנסים לצד המעשי, כשנכשלים, זורקים את הכל. ואם נכנסים לצד ההכרתי, כן? אז גם יכולים לעמוד מול הכישלונות, כן? ולהפיק לקחים מהכישלונות, ולהמשיך הלאה. אז זה נקודה מאוד חשובה, זה שומעים את זה עוד מה, ישמעו את זה באינטרנט. כן. עכשיו עוד סוד גדול. בהתחלה בדברים של אבא. אל תתחיל לחפור אחורה. קודם כל, אם דיברנו שוב על הסבלנות, קודם כל תתחיל להשתדל מעכשיו והלאה, להשתדל להיות סבלני, למצוא לך כל מיני תחבולות, איך להיות סבלני, איך לעשות סדר עדיפויות, איך לוותר על כל מיני דברים ולא לנסות לתפוס את הכל, איך לראות צדדים חיוביים בדברים שמרגיזים אותך, שזה בא אולי לטפל בך, לבדוק את הסבלנות שלך, אולי זה סדרת חינוך. קודם כל להבא, עזוב את העבר, אל תיתן לסכים של העבר להכביד לך על, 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 על הגב שלך ועל עמוד השדרה שלך, כי מקבלים מזה כאב ראש ומקבלים מזה, תראה, מקבלים מזה כאב ראש ומקבלים מזה אחר כך פריצת דיסק מהכובד של האחריות על הדברים שהיו. לכן, קודם כל, להבא, אולי דבר יותר פשוט, בנה מחליט לאכול בצורה יותר בריאה. אז קודם כל, כן, בוא נלך מעכשיו והלאה, כן, מעכשיו והלאה. ואם תוך כדי עכשיו והלאה, היה יום אחד שנכשלתי, פתחתי את המקרר וזללתי שם במקרר כל מיני עוגות ושוקולדים, כן? שים קו, תמשיך הלאה, לשמור על מה שצריך לשמור. מה שהיה, היה מת. פעם דיברנו על אשת לוט. למה אשת לוט היא מתה? כי כשאדם יוצא מאסון גדול, כן? הוא מסתכל קדימה, לא אחורה. הוא מסתכל אחורה, הוא נשבר. זה ששאלת קודם, הוא נשבר, הוא מתרסק, אין לו כוח להמשיך הלאה. וכל כישלון הכי קטן מרסק אותו. תסתכל רק קדימה, דיברנו פעם על אדם שהולך על חבל בקרקס, כן? הוא לא מסתכל למטה, הוא מסתכל רק קדימה, הוא מסתכל למטה, הוא ייפול. הוא מסתכל כל הזמן על הצד הבא שלו, אפילו לא מסתכל על הסוף. מסתכל רק על הצד הבא שלו. יש סיפור אחד שבן... חשבתי שאתה הולך לשאול אותי אם הייתי פעם הולך על חבל. לא, אבל אני אומר, יש איזה בן שעלה עם אבא שלו על החבל. אז אבא שלו לקח אותו, ואנשים מסתכלו, אתה יודע, מער לער. אז שאלו אותו, לא פחדת? אמר, זה אבא שלי. כן. אני לא פחדתי. יפה. כן. יפה. אז קודם כל להסתכל, כמו שאמרנו, להבא ולא להסתכל אחורה. ואחר כך, שאתה לאט לאט בנית והשתפרת, או שוב בנושא הסבלנות, נניח, לא מושלם, כי אין מושלם, לא תהיה סבלני אף פעם בצורה מושלמת, יש רק אחד סבלני. זה בורא עולם. כן, בורא עולם. אנחנו מתקדמים לקראת יותר ויותר להיות סבלני, ואחר כך קוראים כל מיני דברים שמגלים לנו שאנחנו לא מספיק סבלני, שיש דברים יותר קשים, שצריך איך אומרים, לשאוב מתוכך אוצרות של סבלנות שבאים מאוצרות של אמונה.
הסבלנות זה אמונה, כמו שהזכרתי קודם, מהפה ליאור. אדם שיש לו אמונה, יש לו סבלנות. אין לו סבלנות, אין לו אמונה. גם אם הוא הולך עם ציציות עד הנעליים, וגם אם הולך עם כובע גדול, ולא יודע עם מה, עם תלית כל היום ותפילים כל היום, אין לו סבלנות, אין לו אמונה. תראה, אני היום, אני אמרתי לרב שלי, הוא אמר לי, אתה צריך לבוא, כהן, להחליף מישהו, אני הרגשתי שמבחינה פיזית קצת קשה לי, אז לא באתי, אמרתי לו, תשמע, יש לי בעיות, יש לי סידורים, אני לא חייב לבוא לך, כאילו, אני כרגע צריך לדאוג לעצמי, אין פה מחויבות, לא חייב, אני כרגע לא יכול, אתה מבין, אני לא... יש מחויבות, השאלה למה, אם יש לך בעיה של פרנסה, או שאתה צריך לבוא לעבודה בשעה מסוימת. או שנגיד יש לי בעיה בריאותית, שמרגיש שם בעיה בריאותית, כן. או קשה לי, או... אבל החוכמה היא ללכת לישון אולי יותר מוקדם, כי אתה כהן, אני מבין. כן. יש מעלה גדולה לאדם ש... אבל אני אומר, אני לא... אני... תראה, אנשים היום צריכים אותך לצורך. אתה צריך להסתכל על עצמך. זאת אומרת, לא... הם לא צריכים אותך לצורך, הוא מזכה אותך, הוא מזכה אותך. לך החיים יהיו יותר טובים שאתה... נכון, אבל אני יודע, אבל אני כרגע צריך לדאוג לעצמי גם. יש מצבים שאני צריך... בסדר, זה לא הנושא שלנו כרגע. צריך לבדוק דבר לגופו, מה נכון לעשות במקרה הזה, אם אתה שואל את עצמך מבחינה מה נכון בעניין הזה לעשות. צריך לשבת לחשוב מה הסדר יום שלך, מה נכון לעשות. אולי דווקא הדבר הזה יחזק אתך וייתן לך יותר כוח בחיים. צריך לבדוק. בסדר? אז על כל פנים בהתחלה להבא, אחר כך בדברים שבעבר הנוח להתקן. זה חשוב מאוד הנקודה הזאת, מה שאמרתי לכם קודם. בראש השנה, לקראת ראש השנה, תיקחו משהו שאתם צריכים לתקן אותו, משהו שנוח לתקן אותו. ואל תגיד את זה לא חוכמה, בוא נתמודד עם משהו קשה, אחר כך אתה נכשל ואתה זורק את הכל לפח. חוכמה להתמודד עם משהו קצת יותר, קצת, משהו נוח לך, אבל להתמודד. להתמודד זה כבר יותר ממה שאתה. כן? כי זה מעודד אותך, כשאתה מצליח ומתמודד עם הדברים, אז אתה מצליח, אתה מתעודד, ואחר כך תיקח על עצמך עוד דברים נוספים. אם לא, אתה נכשל, זורק את הכל, נכון? ואחר כך יתרחב החוג גם בדברים שתיקונם כבד, כלומר, מה שנקרא מהקל אל הכבד. קודם כל, את הדברים הפשוטים שאתה יכול להתמודד איתם. ואחר כך שתחיל להתמודד איתם, זה יכשיר אותך, יעשה לך בית ספר של התמודדות, אחר כך תוכל להתמודד עם דברים יותר קשים, כמו שחייל בא לצבא, הוא בא אפילו לנניח לסיירת, והולך עושה איזה מסלול קשה, שמכשיר אותו להיות באמת חייל סופרמני כזה, כמו שאומרים. כן, לא מתחילים ישר עם הדברים הכי קשים. לאט לאט בהדרגה, מאמצים יותר את השרירים, בהתחלה ריצה קלה יותר, מרחקים קצרים יותר, אחר כך ריצות יותר ארוכות, כנה לגבי מסעות אלונקה, כן, בהתחלה מסעות יותר קלים, פחות קילומטרים, פחות עומס על האלונקה, לאט לאט מתגברים, כמו אדם שמתאמן לשחייה או לריצה, או לכל דבר, בהדרגה, מתקדמים בהדרגה, וכל תרגיל שאתה עושה עכשיו, הוא מכשיר אותך לתרגילים הבאים. כן? ככה זה כל החיים ככה. כן? וכל ילך הלוך ועלו, עד אשר יזכה לתקן את הכל. המילה הכל קצת קשה לי פה, אבל אני, מי אני שאני, אני צריך לשאול את הרב קוק למה הוא כתב את הכל, כי אין דבר כזה הכל. תמיד אנחנו מתקדמים, ולהתקדמות שלו זה אין סוף, אנחנו לא נגיע אף פעם לשום סוף, כי כמו שאמרתי פעם, אתה הולך, עושה טיול, רואה איזה הר יפה, אתה עולה עליו, מגיע אליו, אתה רואה את ההר הבא, נכון? לדבר הזה אין סוף, לכן המילה הכל לא כל כך ברורה לי פה, כן, אבל הכוונה אולי בפשטות שאם אתה הולך בהדרגה, אז אתה תצליח בעצם להתמודד בצורה יותר כוללת, נקרא לזה, על האישיות שלך, על החולשות שלך, וכולי וכולי. בסדר? אבל, זה נקודה מאוד חשובה, שתזכרו שאתם עוסקים בתיקון, וזה אומר, לא רק בתיקון האישיות שלכם והמידות שלכם, גם בעבודה, וגם בזוגיות, ובכל דבר ודבר. כן? אל יזוז משום דבר מצידתו הרוחנית, אף על פי אותה המדרגה הפנימית שנשמתו בקרבו, טובת אותו. יש פה סוד גדול. כמו שאמרנו מצד אחד, לעצור, כן?
ולהתעסק עם הצד הרוחני של הדבר שאתה רוצה לתקן, והוא ימשוך את הצדדים המעשיים שלך, כן, הוא יעשה אותך יותר ויותר סבלני כשתלמד על הכעס או על הסבלנות, אוקיי? אבל מכל מקום, אתה מרגיש לך שאיפות גדולות, כן? יש לך שאיפות גדולות, אל תגיד אני עוד לא שם, אני לא רוצה. אם יתעורר בך שאיפה גדולה, כן? אל תעזוב אותה. אל תטפל בה, אבל אל תעזוב אותה. תרשום לך אותה באיזשהו מקום, תרשום איזה פסוק על המראה, או על הדלת, או על הארון, על הדבר היותר גבוה שאתה עוד לא שם. כדי שיעשה לך תזכורת כל הזמן, שאתה גם רוצה להגיע לשם, אבל לא עכשיו. כי ברגע שאתה התעוררת לאיזה מטרה גבוהה, סימן שבאיזשהו מקום באישיות שלך אתה כן שם. כי אם לא היית שם, לא היית רואה את זה. אתם מבינים מה שאני אומר? זה משהו קצת דק כזה, כן? משהו דק כזה. אל תעזוב את השאיפות שלך לדברים מתוקנים, אף על פי שכרגע אתה יודע שאתה לא יכול לעשות עם זה שום דבר. תרשום לך את זה באיזשהו מקום, כמו שאמרתי. תשאף לזה, תחבר תפילה על זה. אל תטפל בזה מבחינה מעשית, אבל תתפלל על זה. יבוא יום, ואתה, כדי שלא תשכח, ואולי בזכות זה שאתה לא שוכח, אתה גם תגיע לשם. זה הפסקה. אז אני אומר, הנקודה המרכזית בפסקה הזאת, אנחנו לא טורפים את את המשימות שלנו, אנחנו לא טורפים את היעדים שלנו, כמו שמלמדים אותנו הרבה פעמים, אתם יודעים, בתקשורת, בפרסומות, בקאוצ'ינג, מנסים לדחוף אותך לטרוף את המטרות. זה לא עובד. זה לא עובד. הדרך להגיע למטרות זה... מה הדרך להגיע למטרות? להתקדם בשלב אחרי שלב. יפה, ובמילים פשוטות, בתמונה, איך קוראים לזה? בתמונה, תמונה שמתארת את מה שאמרת. סולם, בדיוק. בדיוק. הסולם של יעקב אבינו בתורה זה לא סיפור היסטורי. זה סיפור נפשי שאומר לנו, רבותיי, אתם רוצים לצאת לחיים המעשיים כמו שיעקב אבינו יוצא עכשיו לחיים המעשיים? כן? תצאו עם סולם. רגע. תצאו עם סולם, תזכרו את הסולם יעקב. כל פעם שנכנסים לאיזה טירוף, כל פעם שאתם רוצים להשיג מהר ומיד, תזכרו תמיד את התמונה הזו, תמונה של... הסולם של יעקב אבינו שיוצא מהבית מדרש, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, הוא יוצא מבית המדרש, הוא היה 14 שנה בבית המדרש של שם, כן? הוא היה בית המדרש שם, עכשיו הוא הולך לקחת אישה, לפרנס, להוליד את עם ישראל, נכנס למעשיות של החיים. איך נכנסים לחיים, למעשיות של החיים? הוא מוטרד מזה. איך אני אבצע את המשימה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לי, המעשית? הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בלילה, הוא אומר לו, אתה יודע איך מתמודדים עם זה? איך? סולם. מי שיפנים את העניין הזה של הסולם בכל תחומי החיים שלו, הוא אדם בריא בנפשו, וגם הוא יגיע רחוק. ומי שלא לוקח את הסולם הזה, יהיה לו קשה מאוד בחיים, יהיה לו עומס בחיים, ורוב הסיכויים שלא יגיע לשום מקום, בדרך כלל הוא יתייאש ויתרסק בדרך. קצת דברים חריפים, אבל זה מניסיון חיים. כן. מה אתה רוצה להגיד? היום מה ששולט בכלל על המון העם זה המדיה התקשורתית. נכון. שלמעשה זה כבר סוג של התמחות, זאת אומרת, אנשים הם רובוטים, זאת אומרת, אין נכון, פה. נכון. יש למשל דוגמה... בתקשורת, אומרים עכשיו ברמת גן יש 15 עריות שברחו מהספארי. אתם רציניים? נו... 15 עריות ברחו מהספארי? כן, ומסתובבים עכשיו ברמת גן. אז אנשים נתפסים לפאניקה. נו, עכשיו מה לעשות במצב הזה? אם אתה שומע... רגע, אבל אני רוצה לענות לך קודם כל לשאלה הקודמת. אנשים היום באמת מושפעים, הם רובוטים מושפעים מהתקשורת, מושפעים מתרבות אחרת. בשביל זה אנחנו לומדים, בשביל לא להיסחף אחרי התרבות המקולקלת הזאת שיוצרת בעיות, בעיות במשפחה, בעיות ביחסים, ביחסי אנוש, יוצרת בעיות בהתמודדות שלנו עם עצמנו, עם המצב הנפשי שלנו. לכן אנחנו לומדים, בשביל
להיכנס ולהסתנחן לחיים בצורה נכונה, ולא להיות מושפע. יש אנשים, אנחנו רוצים להשפיע בצורה חיובית. אם אנחנו נמשיך בדרך ההיא, אז הדברים מתרסקים. אתם רואים מה שקורה עכשיו במדינה, שזה בא מהמקום הזה. אנחנו צריכים הרבה להתפלל על זה, שלא תהיה התרסקות. בגלל שבנויים מגישה וקודים תרבותיים עקומים. עכשיו, מה קורה עם עם העריות? אני לא יכול לעשות שום דבר עם הדבר. קודם כל, דברים זה, אם זה נכון, אני נראה לי שזה הזוי. אם זה נכון, אז יש לנו ברוך השם מדינה ומשטרה וכל מיני אנשים שהתפקיד שלהם עכשיו, לא יודע, לעלות הליקופטרים, איך זה נקרא, רחפנים, שוטרים, חיילים עם נשק, בשביל לפתור את הבעיה. אני לא יכול לפתור את הבעיה. אתה גם לא תצא עכשיו. אני אצא, כי אני צריך לצאת. בעזרת השם, אני רוצה, אני רואה, הוא לא רוצה שאני אלך הבית, אז הוא מספר לי עכשיו על הראיות. רוצה לשם? לא, אני הבאתי דוגמה קטנה, לא, זה... קודם כל, זה נראה לי עשוי לגמרי. איך אומרים, קוראים לי, פייק ניוז זה נראה לי. 15 הראיות ברחו מהזה. אין 15 הראיות בגן חיות, בחייך. לא, אני הבאתי כרגע איזה דוגמה, אתה מבין? לא חושב, זה נכון, זה לא נכון. זה לא נכון. אני כמעט פחדתי ללכת עכשיו. נו, זה דוגמה, זה הדוגמה שרציתי ללכת. אבל ראית שלא פחדתי. לא. למה תדע? לא, אתה גם היה לך כאילו איזה חשש, אתה מבין? לא. אני צחקתי איתך. זה לא נראה לי זה. על כל פנים, כל הרעיון הזה, יש אנשים, יש אנשים, יש אנשים, אנחנו יודעים שיש אנשים. אנחנו רוצים להיות אנשים מתוקנים, לכן אנחנו נמצאים פה. בנאורה, לומדים פה, לומדים תורה. אנחנו רוצים להתנהל נכון בחיים, וכתוצאה מזה שאנחנו נתנהל נכון מהחיים, אז גם המשפחה שלנו תספוג מזה, והסובבים שלנו יספגו מזה. וככה מתקנים את המציאות, לא על ידי איזה כפתור או מהפכה, רבולוז'ן. ככה לא, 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 אי אפשר לתקן, אין דבר כזה. החיים נבנים לאט לאט, עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, כן? ולאט לאט ההשקפה שלנו נהיית השקפה נכונה לחיים, הלב שלנו נהיה לב טוב יותר, רך יותר, משפיע גם על האחרים, וככה מתקנים. אנחנו, עם ישראל הוא עם המהפכה של העולם, מעולם שנראה לנו רע לעולם טוב. והמשיח, תפקיד שלו לעשות צדק. מה התפקיד של המשיח? לעשות צדק. זה התפקיד שלו.